אהלן חברים, ברוכים הבאים לערוץ שלי, אני סרגי גנדמן, אומן הבלונים מברבור, והיום אנחנו נלמד איך להכין ברבור מבלון אחד. יאללה, בואו נתחיל. מה שאנחנו צריכים בשביל הברבור הזה זה בלון אחד 260, לא מנופח כ8 אצבעות, בלון לא מנופח בקצה. ואנחנו מתחילים. אנחנו מתחילים מבועה אחת ועושים ממנו פינץ'. בועה של 5 אצבעות, ושוב בועה ועושים ממנה פינץ'. עוד בועה של 5 אצבעות. שתי הבועות האלה צריכים להיות שוות. מאחים קצת טיפה את הבלון. עושים עוד בועה של 5 אצבעות. ועוד בועה בגודל כ3 אצבעות. ונועלים את הכפל כאן בפינץ'. עושים עוד בועה של 3 אצבעות, שתי הבועות האלה צריכות להיות שוות. ועוד בועה בגודל 5 אצבעות, שתי הבועות האלה צריכים להיות שוות. ונועלים. עכשיו מה שאנחנו עושים זה את השארית הבלון, אנחנו דוחפים טיפה מאחורה בין שני הבועות האלו בצורה כזאת. לוקחים את הקצה של הבלון הלא מנופח, מורידים אותו כלפי מטה בצורה כזאת ולוחצים על הבלון, והנה הצלחתם לעשות ברבור מבלון אחד. חברים, אני מקווה שנהנתם, תעשו לייק לסרטון, הרשמו לערוץ ונתראה בפרקים הבאים. ביי ביי.